דף ח"ח, תונו רבונו. מעשה ברבי אליעזר ששבת בגליל העליון, ושאלו שלושים הלכות בהלכות סוכה. שתים עשרה אמר להם שמעתי, שמונה עשרה אמר להם לא שמעתי. רב יוסי ברבי יהודה אומר חילוף הדברים שמונה עשרה אמר להם שמעתי, שתים עשרה אמר להם לא שמעתי. אמרו לו לא, מה כל דבריך אינם אלא מפי השמועה? אמר להם עכשיו אתם מזקיקים אותי, יזקקו לי לומר דבר שלא שמעתי מפי רבותיי. אבל ראיתי שרבותיי כך נוהגים. מה הוא אומר? מימיי לא קידמני אדם בבית המדרש, ולא ישנתי בבית המדרש, לא שנת כבא ולא שנת טרי, ולא הנחתי אדם בבית המדרש ויצאתי, תמיד הוא יצא אחרון, ולא סחתי שיחת חולין, ולא אמרתי דבר שלא שמעתי מפי רבי מעולם. ומי זה רבו של רבי אליעזר? זה רבן יוחנן בן זכאי. אמרו עליו, על רבן יוחנן בן זכאי, מימיו לא סח שיחת חולין, ולא הלך ארבע עמות בלא תורה ובלא תפילין, ולא קידמו אדם בבית המדרש. ולא ישן בבית המדרש לא שנת כבר ולא שנת ארעי ולא הרה ריינו בדברי תורה במבואות המטונפות אפילו שהוא לשיטתו דרך הילוך מותר הוא לא הרה ולא הניח אדם בבית המדרש ויצא ולא מצאו אדם יושב ודומם אלא יושב ושונה ולא פתח אדם דלת לתלמידיו אלא הוא בעצמו ולא אמר דבר שלא שמע מפי רבו מעולם ולא אמר הגיע העת לעמוד מבית המדרש חוץ מערבי פסחים וערבי יום הכיפורים, שצריכים להתרגם לקורבן פסח ולאכול אכילה לפני יום כיפור. וכן, זה ככה עשר הנגות, וכן היה רב לזר תלמידו נוהג אחריו. תאנו רבונו, שמונים תלמידים היו לו להילל הזקן. שלושים מהם ראויים שתשרה עליהם שכינה כמשה רבינו. ושלושים מהם ראויים שתעמוד להם חמה כישוע בן נון. עשרים בינוניים, בין משה ליהושע. גדול שבכולן יונתן בן עוזיאל. שאומרים הכוונה גדול שבינונים, שב, קטן שבכולם רבי יוחנן בן זכאי, אמרו עליו על רבי יוחנן בן זכאי שלא ניח מקרא ומשנה, גמרות, גמרות זה הכוונה, כל ההסבר של המשנה, הלכות, רש"י אומר הלכה למשה מסיני, ואגדות, דקדוקי תורה, למשל, ריבוי אותיות כגון האזרח, להוציא את האנשים, שנראה בדף הבא, ודקדוקי סופרים, מה שהם דקדקו אחר מעשה הבריות ועל פי זה להבין איפה להחמיר ולעשות סייג. קלים וחמורים, זה קל וחומר, וגזרות שוות, תקופות, תקופות רש"י חשבון, יעלו חמה ולבנה. וגימטריות, רש"י נותן דוגמאות כגון ששח זה בבל באטבש, כסדים זה לב קמי באטבש, סהדה זה מנון באטבח. ועוד דבר רש"י אומר, קדוש יהיה זה גימטריה שלושים, שסתם נזירות זה שלושים יום. שיחת מלאכי השרת ושיחת שדים ושיחת דקלים, מה שאומר לא ידע נמי. משלות כובסים ומשלות שועלים, שהקדמונים יסדו כל מיני משלות לתת ככה טעם המטלאות, לתוכחה שלהם. דבר גדול ודבר קטן. דבר גדול זה מעשה מרכבה. דבר קטן זה הוויות דה דאביי ורובה, רשימות, כל הספקות שהסתפקו אביי ורובה, על כולם הוא נתן את ליבו. לקיים מה שנאמר להנחיל לו אוהבה יש ועוצותיהם המלא. שאתה הוא מאחר שקטן בכולם כך, כן, זה לא שאלה, זה אמירה, גדול שבכולם על אחת כמה וכמה. אמרו עליו, על יונתן בן עוזיאל, בשעה שיושב עוסק בתורה, כל עוף שפורח מעליו, שפורח עליו, מיד נשרף. למה נשרף? אומרה ששהיו מלאכי השרת מתקבצים סביביו, לשמוע דבר תורה מפיו. אומרת המשנה מי שהיה ראשו ורובו בסוכה ושולחנו בתוך הבית. הגמרא כבר פירשה את כל הסוגיה הזאת למעלה. בית שמאי פוסלים ובית הלל מכשירים. אמרו להם בית הלל לבית שמאי, לא ככה היה מעשה. שלחו זקני בית שמאי וזקני בית הלל לבקר את רבי יוחנן בן אחורנית ומצאו שהיה יושב ראשו ורובו בסוכה ושולחנו בתוך הבית ולא אמרו לו דבר. אז יש כאן דיון אחד מצד הגודל של הסוכה ודיון נוסף, אדם שיושב בסוכה גדולה, אבל השולחן בבית, האם זה תקין אם הוא יוצא ידי חובה או לא. אמרו להם בית שמאי משם ראיה, אף הם אמרו לו, אם כן היית נוהג לו, קיימת מצוות סוכה מימיך. אומרת המשנה, נשים ועבדים וקטנים פטורים מן הסוכה. קטן שאינו צריך לאמו חייב בסוכה, והגמרא תשאל שזה סתירה על הקטן. מעשה וילדה קלטות ששמע הזקן הוא ופיכת את המעזיבה את הטיט מעל הקורות וסיכך על גבי המיטה בשביל קטן. מינו הנמי לטענו רבנן אזרח. זה אזרח, היינו כל אדם. רש"י אומר, כל תולדות ישראל, אנשים ונשים. האזרח, זה בא להגיד האזרח המיוחד, להוציא את הנשים. זאת אומרת, נשים פטורים מן הזוכר. כל? זה בא לרבות את הקטנים, שקטנים כן חייבים בסוכר. הגמרא כמובן תקשה על זה, כי במשנה כתוב שקטנים פטורים. אמר מה? האזרח להוציא את הנשים למי מרד האזרח סתם, בלי ה', זה בין נשים בין גברי משמע. והתמיה האזרח לרבות את הנשים האזרחיות שחייבות בעינוי, כך כתוב לגבי הצום של יום כיפור. עלמא <פש> אזרח לבד, בלי ה', גברי משמע. אמר רבי, תדע לך, הלכסנינו, והשמיכינו רבנן אקראי. לפסוק יש משמעות אחת. או כמו בסוכה, או כמו ביום כיפור. אנחנו לא יודעים. אבל תדע לך שיש לנו הלכה למשה מסיני, באחד מהשני מקומות, ולכן רבנן דרשו את זה בצורה של אסמכתא, אבל לא זה באמת המשמעות של הפסוק. מברר את הגמרא, היקרא והילכת. מהו הפסוק כפי הפשט הפשוט? האם אזרח לבד משמע גם גברים, גם נשים, או רק גברים? וממנו נבין מיהו השני שהוא לא לפי המשמעות הפשוטה אלא על פי ההלכה למשה מסיני ותו עוד שאלה אנחנו שואלים קרא למה לי הלכת למה לי לא צריכים לא פסוק ולא הלכה למשה מסיני כי זה ברור מהכללים שאנחנו מכירים הסוכה מצוות עשה שהזמן גרמה וכל מצוות עשה שהזמן גרמה נשים פטורות למה צריכים פסוק יום הכיפורים מידי רב רבי יודו אמר רב נפקא דאמר רבי יודו אמר רב חנתה לדבר רב, רבי שמואל אמר קרא איש או אישה כי עשו מכל חטות האדם אז הוא דורש ישבה כתוב פה אישה לאיש לכל אנשים שבתורה, ויום כיפור זה איסור להב. אמר אביי, לעולם סוכה היא זאת הילכתה. זאת אומרת שהמשמעות הפשוטה של אזרח, זה כמו שאמרנו ביום כיפור, ביום כיפור. שמשמע רק גברים, והאזרח בא לרבות נשים. אבל בסוכה יש הלכה למשה מסיני. אז מה שאלת למה צריך והיא צריכה. שאל כדעת החמינא תשבו כן תדורו מה דירה אדם גר איש ואשתו אף סוכה איש ואשתו למרות שזה מצוות עשה שהזמן גרמה אולי נשים יהיו חייבות. משמע לא הדרשה דרשה שחזה או ההלכה למשה מסיני של נשים פטורות. רוב ואמר איץ צריך. שאל כדעת החמינא יאליף חמישה עשר חמישה עשר מחג המצות. מה לאן <hardships> נשים חייבות? במצה, בליל הסדר. אף כאן נשים חייבות, כל מה שבנון הלכה למשה מסיני, שנשים פטורות. מי אמר שנשים חייבות? כי כיוון שיש לנו היקש בין אכילת מצה לאי אכילת חמץ. מי שאסור לו לאכול חמץ חייב לאכול מצה. ואשתא אמרת סוכה הלכת קרל עמלי. מה באמת עושים עם הפסוק האזרח? זה בא לרבות את הגרים. סך אלתך תחמיני האזרח בישראל אמר חמונה ולא את הגרים. קומה שמלון, שגם הם בכלל. יום הכיפורים, שואלת הגמרא, למה צריכים פסוק? לחייב נשים, הרי מידי רבי יהודה מהרב נפקא. עונה הגמרא, אתה צודק. באמת לא נצרכה על התוספת עינוי, שאנחנו מוסיפים בתחילת הצום ובמוצאי הצום עוד קצת זמן, כתוספת על יום הכיפורים. לזה באים לרבות גם נשים. שר כדעתך אמינו הועילו ומתר החמונו לתוספת עינוי מעונש ומאזהרה, אז אולי גם כן לא נתחייבו נשים בתוספת הזאת כלל. קומה שמלון? שהם כן בכלל זה. אמר מר, כל האזרח לרבות את הקטנים. מה, נש... קטנים חייבים בסוכה ואותנן, נשים ועבדים וקטור... וקטנים פטורים מן הסוכה? לא קשה, כאן בקטן שהגיע לחינוך. הוא חייב בסוכה, כאן בקטן שלא הגיע לחינוך פטור. הגמרא מתפלאת, קטן שהגיע לחינוך זה רק חיוב מדרבנן הוא, לא, לא, נורא עונה כבר נכון, מדרבנן. הוא קרא, אסמכת בעלמא. אז למה בא הפסוק? לפי רבי אליעזר הכל בא לרבות גר שנתגייר וקטן שגדל באמצע סוכות. ולפי רבנן שכל ישראל רואים נשה בסוכה, אחת, כמו שאמרנו בדף הקודם. קטן שאינו צריך לאימו. מה הגדרה איך אדם מקטן שאינו צריך לאימו שכבר מחנכים אותו במצוות סוכה? עמרא דבי רבי ינק כל שנפנה ואין אימו מקנחתו. רבי שמעון בן לוקי שאומר כל שנעור משנתו ואינו קורא אימה. רש"י אומר, שאינו כרוך, אה, סליחה, שאינו כרוך אחריה לקרותה בכל שעה שנאו, שיותר מראה אימא? גדולים נעמק קרו, גם גדולים צועקים אימא, אלא כך תפרש. כל שנאו ואינו קורא אימא אימא, היינו שהוא הקטן שהוא צריך לאימו, הוא לא מפסיק לקרוא אימא עד שאימא באה, אבל הגדול יותר הוא מפסיק. הוא כבר חייו בסוכה. מעשה וילדה כלתו, מעשה לסתור. הרי אמרת שקטן שלא צריך, קטן שצריך לאמו פטור מחינוך. חיסור יום אחד עשרה והכי קטן. ושמואל מחמיר וסובר, סליחה, לא שמואל, ושמאי הוא מחמיר וסובר שגם קטן כזה שצריך לאמו חייו בסוכה. והראשונים נחלקו, האם הוא סובר שזה מדאורייתא, בגלל החיוב של האימא, תשבו כן תדעו, או שזה מצוות חינוך. ומעשה נמי וילדה קלטות של שמאי הזקן ופיחת את העם מהזיבה וסיכך על המיטה בשביל הקטן כמו שהוא סובר. עד כאן דף חופחס